זה ה-9300 עם זיכרון לנז מנוי. ה-9300 הוא מקרן 3LCD, הוא לא רפלקטיבי, והכל כמובן חשמלי פה. עם 4K ו-HDR, הם טוענים שה-Native Contrast הוא 10,001, מה שגורם לו להיות 1,000,001 עם הצמצם. אפסון משתמשת כאן בצמצם כפול. בעצם יש כאן צמצם אחד במקור האור, וצמצם נוסף שיושב כחלק מהאופטיקה, כחלק מהעדשה עצמה, וזה הסיבה שיש כאן שיפור בקונטרסט כל כך גבוה. המקור כאן הוא בלו-ריי, אפסקייל ל-4K. וזאת התמונה, אותה תמונה שהייתה קודם, רק עם רק 709 ו-SDR, ולא HDR. אפשר לראות הבדל מאוד דרמטי בין איך שהמקרן מתמודד עם זה. Kennt ja alles automatisch. Das heißt, jetzt bin ich im richtigen Farbraum, jetzt bin ich im richtigen Bereich drin. Und das Ganze, das ist ja das Schöne, das Ganze erkennt... זה ה-VW550ES, מקרן החדש 4K של סוני. הוא נראה ממש יפה, ראינו את גמה כרגע שלו. הוא בטר קטן מהמקרני 4K הקודמים של סוני, הרבה יותר קומפקטי, יחס של 350,000 ל-1 עם HDR ו-1800 לומנס, שהר יכול להיות די דומות למה שסוני נותנת באופן נורמלי. ולידו מקרן ה-320ES, גם כן נייטיב 4K, 1500 לומנס ו-HDR. כמובן שה... כל נושא של הצמצם הדינמי כאן הוא הרבה יותר, הרבה יותר חזק ב-550 לעומת ה-320. טוב, אני בטח נראה מאוד מאוד מיוזר אחרי ההדגמה של ה-PlayStation VR. חוויה חמודה, מעניינת, לדעתי פחות מוצלחת מה-HTC Vive ו-Oculus. היא בישיבה, יש גם מקלות כאלה של עם העיגול הזוהר, אבל בהדגמה שאני קיבלתי לא היה צורך בזה, היה צריך להשתמש בראש כדי לבעוט או לתת רסיה לכדורים, להעיף כדורים לכל מיני מקומות. זה לא היה טריוויאלי ולא היה קל, ומאוד מאוד אינטנסיבי. גם לכוון, גם לתת מכה חזקה, צריך ממש לעשות את זה, אבל מבחינת איך שרואים, רואים לא רע, רואים כמו ה-Vive, רואים כמו סדר גודל, כמו ה-Oculus Rift, אבל זה חוויה אחרת, זה לא בדיוק אותו דבר, והם הרבה יותר קפדנים לגבי הפרטים הקטנים, הכיוון, הפוקוס, כל הנושאים האלה יותר מטופלים טוב מאשר ב-Vive, יותר מטופלים טוב מאשר ה-Oculus Rift, בהחלט. אז זה היה הפלייסטיישן VR, מה שהצלחתם לראות ממנו.